מה העניינים חברים? אילן מפרויקט נועם. היום אני אקח אתכם איתי למטווח לאפס את האקדח החדש, את הכוונת השלכה החדשה של השאדו סיסטם. ויאללה, בוא נצא לדרך. טוב, אז הגענו למטווח הבית פה באריזונה. מטווח יפהפה, 30 עמדות ירי. אפשר להזכיר מאקדחים לשוטגנים למכונות ירייה וטושקות למיניהם. חנות באמת יפהפייה, יש פה הרבה מוצרים והרבה דילים מצוינים. זהו, קיבלנו עמדה מספר 18, התחלתי לסדר את הציוד, כל המטרות שהדפסתי בעוד מועד, ומטרת טיפוס של הולוסן. יש לי כוונת 507C של הולוסן, לכן מטרת טיפוס שלהם. אני מוריד כל תזוזה אפשרית ממני, לכן קופסה שחורה ועליה ינוח האקדח. ככה שכמה שפחות טעות אנוש, למרות שזה יקרה בסרטון, אתם תראו. ועמדה ל-15 מטר, 5 כדורים. ויקרב את המטרה כדי לראות כמה קליקים ימינה שמאלה או למעלה למטה אני צריך להזיז. כל משבצת קטנה זה בעצם 2 קליקים, כמו שאתם רואים. ויש לנו פה באמת מקבץ מאוד יפה באמצע. מדבק יחצית רחב, אבל מאוד יפה, כולם באמצע, לזה אני קורא accuracy and consistency. זה שתי השילובים המצוינים. לכן אני זורק את המטרה ל-25, ומשם אני רואה עוד מתח. פה באמת שהיו לי שתי החטאות שמאלה, ימינה. באמת יכול להיות שזה טעות אנוש. אבל שוב, הכדורים פגעו באמצע, שאר הכדורים, 3 פגעו באמצע, 2 פגעו ימינה. לכן אני חושב שהאקדח מאופס. ומפה ממשיכים קצת למשחקי ירי עם אשתי, קיבלנו בשבילה היום. אז יש לנו פה משחק של מספרי טלפון, ה-10 זה ה-0. בעצם כל פעם שאני זורק לה מספר, היא צריכה לעשות את המספר, או אם אני אומר לה הוסטג' היא צריכה לראות 2 בטרוריסט, וככה בעצם אנחנו עובדים על מהירות תגובה וגם על accuracy. על הדיוק, באמת אחלה, אחלה תרגיל. לכן אני גם ממליץ להדפיס את המטרות שלכם בעצמכם. אני יוצר אותם בקנווה ובאתר שלי אפשר, אני מחלק אותם בחינם. זה באמת באהבה, שלחו לי מייל, אני גם אשלח לכם את זה. סך הכל יום מטווח מאוד מוצלח, מאוד נהננו, איפסתי את הנשק, אשתי נהנדה והשתפרה, אחרי זה ירינו ברובה ארוך, כן, עוד יום שישי, אז שיהיה לכולם אחלה של שבוע, ונתראה בסרטון הבא בעזרת השם. אוס.